הבחור שבכל בוקר הוא פרחים אליי שולח, הוא מתקשר, הוא מספר שבשבילי הוא גם יוריד את הירח. הוא לא דומה לאיש רומנטי ורגיש, ולצידו הלב שלי כבר לא נשאר אדיש. הוא לא דומה לאיש רומנטי ורגיש, כמו המלכה של העולם גורם לי להרגיש. וואי וואי מונה לי, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי טוב. וואי וואי מונה לי, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי טוב. אמא שלי אומרת לי שהבחור הזה מזכיר טיפה את אבא, לא מעשן, לא מתלונן, איך אני אמצא לי עוד בחור כזה סבבה? הוא לא דומה לאיש רומנטי ורגיש, ולצידו הלב שלי כבר לא נשאר אדיש. לא, כמו המלכה של העולם גורם לי להרגיש. וואי וואי מונה לי, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי טוב. וואי וואי מונה לי, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי טוב. וואי וואי מונה לי, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי טוב. וואי וואי מונה לי, האם הוא בשבילי? וואי וואי בוא קרוב, אתה עושה לי